אנחנו ממשיכים הלאה אל הדוברת השלישית שלנו במושב, והיא הדס רשף. הדס היא ילידת ערד, בוגרת התיכון למדעים ואומנויות בחינוך בירושלים ובית הספר לאומנות המדרשה, וכעת בתוכנית הבינתחומית לאומנויות. הדס הציגה תערוכות יחיד במוזיאון חיפה לאומנות, סדנאות האמנים בתל אביב, ובדירתה הסחורה אותה הסבה לגלריה. היא השתתפה בתערוכות קבוצתיות רבות במוזיאון הרצליה, מוזיאון בת ים, ובפרלמנטים של ישראל, גרמניה והאיחוד האירופי. עצרה תערוכות במרכז הישראלי לאומנות דיגיטלית, גלריה זומר, גלריה אלפרד ועוד. בין היתר כתבה את הטור לא רק יין זול במגזין האומנות ערב רב, וממשיכה לכתוב רעיונות וכתבות על אומנות במגזינים שונים. בנוסף, רשף לקחה חלק במאבק הסטודנטים בשנת 2007 כתלמידת המדרשה, והייתה ממובילי מאבק האומנים כחלק מהמחאה החברתית של קיץ 2011. וזה חיבור מעניין בין התכנון של העוני, אם תרצו, ואיך תכנון כזה משפיע למשל על אמנים ועל יוצרים צעירים. ואכן היום הדס תדבר על התאווה לחיים, החיים על בסיס הון סימבולי של יוצרים צעירים בישראל, 3 סדרות תצלומים של הדס רשף. בבקשה. היי, תודה רבה, אני מתרגשת להיות כאן. באמת יש קשר בין שתי הרצאות שהיו כאן קודם, גם מבחינת חיי היוצרים וגם מבחינת התוואי העירוני. זה ככה, כן? אוקיי. עוני הוא יותר מציאות ממשל. הוא בראש ובראשונה ממשי, יומיומי, אוכל, מים ומגורים. אלה משפיעים על תפיסת הגוף, תפיסת העצמי, ואפשרויות להתפתח כאדם בעולם. העוני עשוי להיות מדכא באותה מידה שהוא קטליזטור לחלוציות פעלתנית. עוני יכול לגרום לדיכאון וייאוש, אך בהיבט של יצירה עשוי להציל מדקדנס, מניוון חברתי של חיים שאולי קצת נוחים מדי. העוני בסדרות התצלומים אותה נציג איננו עוני של רעב, של ילדים מרומים ללא בגדים, עם בטן נפוחה, של דימויים מבוססי דעות קדומות על אלימות, הימורים וסמים. ההגדרה של עוני היא גם רמת חיים נמוכה מהסביבה הקרובה. לא פעם יוצרים מינם אנשים משכילים שמודעים מראש להקרבת איכות החיים הצפויה למי שבוחר בחיים עשירים מבחינה רוחנית, ולפעמים גם חברתית או פוליטית. ניתן לומר בהסתייגות, עוני מרצון למען סוב האנושי. אלה מינונים עדינים שקובעים כמה יוצר מוכן להקריב למען היצירה, שכן מלאי האנרגיה שאדם יכול להפעיל היא מוגבלת. לא היו לי מחשבות על מעמדות חברתיים כשהתחלתי את ההתמחות בצילום כסטודנטית לאומנות במדרשה בבית ברל. הנושאים שבערו בי היו מגדר ונראות היומיום שסביבי, תצלומים של דיוקנות עצמיים, בחינת אני כאישה, אני כדימוי נשי, תיעוד הדס צובעת שיער, החלפת צבע שיער. צילמתי את עמודי החשמל, פחוני הבדואים ונופים שליוו אותי בנסיעות האוטובוסים עוד מימי התיכון בהם גרתי בירושלים, שכן ברחתי מהתיכון היחיד בערד לטובת השכלה טובה יותר בתיכון למדעים ואומנויות בירושלים, שם התחלתי ללמוד אומנות. ירושלים, ערד, בצבא, נתב"ג, ערד, בלימודי תואר ראשון, בית ברל ערד, תיעוד של שנים שנאגר לו מבלי להתבשל ממש. הייתי אז בתחילת גיל ה-20, השילוב בין האומנות וההתבגרות הביא אותי למיאוס מסוים בעצמי ובסביבתי כאובייקטים עיקריים, וביקשתי להביע את אותם רעיונות דרך מודלים אחרים. כצעירה בודקת גבולות ומיניות, חיבבתי בחורים לבושי שמלות וחציות, לא כפטיש, אלא כאסתטיקה. לא ביקשתי למנוע מדוגמני את חינם הזכרי, להפך. ביקשתי להבליט אותו דרך הביגוד שזו מטרתו. כמו תמיד יצא לי טרש. חשבתי על האסתטיקה של טירנית ברזילי, על קומפוזיציות של מזאצ'ו, על תיאטרון האבסורד, על פטיש, על סממנים חזותיים של ציונות. עם תליית העבודות על הקיר בתערוכת סוף שנה ג' הבחנתי שאני שונאת את הכיתה בה צולמו הסצנות וכי ברצוני להבחין את הדמויות ולהעמיק בדיוקן נקי, בדיוקן של גברים בלבד.
הייתי צלמת אישה, ולא היו לי דוגמנים, אלא חברים וידידים. חדרי במעונות הפך לסטודיו מאולתר, חדר צר וקטן שמכיל את כל החיים. המיטה והשולחן הוזזו לכיוון המטבחון, חוסמים את דלת הכניסה. המקלחת והשירותים היו משותפים מחוץ לחדר. אין נכנס ואין יוצא, אני והדוגמן. בד כתיפה שחור נתלה בין קירות קטנים. פלש ענק עם תיבת ריכוך לצידי והרי לכם סטודיו. שמתי את עצמי בפוזיציה של צלם גבר שמצלם דוגמניות. הפשטתי אותם, החלפתי להם בגדים, ביקשתי שיפתו אותי. והיופי שלהם היה יופי גברי שונה מהדוגמנים השרירים חלקלקים שמציפים אותם מכל עבר דרך המדיה. למרות שכולנו למדנו בשנה א' ולעיתים לאו דווקא חיבבנו את המילה סובלימציה, היה ממד של התמודדות אנושית עם דימוי גוף, שגם אם נראה פתוח, חשוף, מלא ביטחון, הרבה אומץ יש בחשיפה. כל שצריך אתה היה להסיר את הווילון ולחשוף את החדר עצמו, את חדרי המעונות, את דיוקן היוצרים הצעירים בחדרים הקטנים בהם גרנו בזול, שאפשרו את הלימודים האינטנסיביים במדרשה. הדיוקן נהיה חושפני עוד יותר, לא רק הגוף, לא רק הצגה, אלא המרחב הפרטי. העיסוק הפוליטי בגוף ובמגדר הפך להבנה עמוקה יותר על הפוליטי והחברתי שבחדרי המעונות, של תלמידי אמנות בישראל ב-2007. היתרון בצילום אומנים הוא שהם מודעים היטב למהלך, לכוח הדימוי, למקום שלהם כאובייקטים, לכוח להפוך לאובייקט, ושיתפו פעולה בהתאם. למרות שדווקא כיוון שהם אמנים בעצמם, הם גם ידעו שהקולגות שלהם יהיו אלה שיראו אותם הכי חשופים. בחדרי המעונות ניתן לזהות מוטיבים חוזרים. אותם שולחנות, אותן מיטות, חלונות, ארונות, אותן דמויות חוזרות על עצמן, שוב ושוב, כל פעם קצת אחרת, כמו בחיים. כל אחד מסדר את החדר בהתאם לאופיו, מי מבולגן יותר, מי מסודר, מי שם מפה על השולחן לתת לחדרון אווירה יותר ביתית. לעומת סדרת הבנים ההרמטית, בסדרת המעונות צילמתי גם אותי וגם בחורה נוספת. גיליתי שלעומת הצילום המחפצן, מתענג, מפלרטט של הזכרים בסדרות הקודמות של הגברים, בצילום בנות אני מגיעה ממקום מזדהה או משתקף. ובעצם את אותה הזדהות חשתי כאשר צילמתי אומנים בשלל התצלומים. מי שגר בחדרי המעונות של המדרשה, ומי שבאופן לא מפתיע, היה גם לחברים הטובים ביותר שלי. הם אלה שלא יכלו להרשות לעצמם לשכור דירה, או לגור אצל ההורים, שלא לחשוב על לגור בדירה משלהם. חשוב לי לציין שאותם חדרים שבתמונות עברו בינתיים שיפוץ והפרטה. מחירם קפץ יותר מפי 2. מה שאפשר לנו לחיות וליצור באינטנסיביות ומסירות רבה, לא אפשרי לרבים היום. בהקשר של עוני, המצלמה הסבה לי כוח. כי עוני מלווה לעתים עם רגשי נחיתות. זה כוח רגעי שמוסב להוויה המתועדת, מקום בעולם שישאר נצחי. אמנים אוהבים להגזים, ודגש נוסף בהקשר של העוני, אם לא נגזים בחשיבות של עשיית היצירה, אז מה הטעם לוותר על כל השאר? עם תום הלימודים לא היה לי ברור שעבור לתל אביב. לקראת ארוחת הגמר לא יצאתי מבית ברל כמעט חודש רצוף, גם בגלל העומס, אבל גם כי התחבורה לבית ברל איומה עד לא קיימת. ערב אחד ידיד נסע הלוך ושוב לעיר והציע שאצטרף. קפצתי על המציאה. הוא זרק אותי רחוק ממרכז העיר וצעדתי את כל נמיר ברגל. שמחתי לראות כל כך הרבה אנשים ברחוב, נפעמת מהחיות ומהאוויר הפתוח, גם אם הם מפויח ומצחין. לבסוף פגשתי חבר. התחלתי להתייפח על כך שאין לי מושג היכן אגור, במה אעבוד ואיך אצליח לצלוח את התקופה המטורפת הזאת. הוא שאל אם אינני זוכרת שיש לו חדר ריק בדירה, כי הוא עצלן מכדי לחפש סוחר חדש אחרי שהאחרון עזב, ואם ארצה להיכנס. לפני 7 שנים זה עוד היה אפשרי. לא זכרתי. גם לא היה אכפת לו לחכות עוד חודש, וכך עם תום לימודיי הגעתי העירה. המעבר לעיר הרחיב את מעגל החברים, מאמנים בלבד למשוררים, סופרים, עיתונאים, מוזיקאים וסטודנטים רבים למדעי הרוח. צעירים בגיל תיכון יושבים בבתי קפה ומספרים על הספר האחרון של ניטשה שקראו. קרבות עקובים מדם בין משוררים בעד ונגד שירה עכשווית פוסט-מודרניסטית, מפגשי אומנות ססגוניים בפתיחות, כולם עובדים נורא קשה בסיר הלחץ של מלחמת הקיום.
הפעם, שם הסדרה קדם לצילומים עצמם. רפרנס לספרו של אלכס ליבק, צלם מוערך בעל אוריינטציה פוליטית חברתית, שהוציא ספר בעל שם מפוצץ, כמו כלב, אך במקום להציג בו את מרכולתו המהותית, הציג תמונות של כלבלבים חמודים. נכנסתי את השם לא כפשט ושיניתי את מגדר הכלב לכלבה, ביץ', כמו כלב, כמו כלבה, like a bitch. לא רק שהיוצרים חיים כמו כלבים במלונות מרופטות שלא תמיד מוגנות מהגשם, מתייחסים אליהם כלוחמנים, בלתי נסבלים, גסים או אגומניקים. ובכן, לפעמים זה נכון, כמו אצל כל בני האדם, אבל אולי אצל יוצרים, כמו כל דבר אחר, זה קצת פשוט יותר בולט על פני השטח. ויש אותי כצלמת, אולי אני סוג של כלבה שמנצלת את המצולמים שלה, האם הם הכלבות שלי, my bitches, כמו בכל פעולה צילומית חודרנית, אני מעיזה לתעד ובכך לחלל את המקום הכי פרטי. את הסטיות הקטנות, הרי נקבה כלבה היא גם נימפומנית נצלנית בעצמה, מפתה את הגברים המסכנים והתמימים, כמו כל אישה כוחנית פרימדונה שגורמת לגברים להיות אומללים. אבל הם רוצים לחשוף את עצמם ולתעד את צעירותם, יופיים, גופם, מיניותם, יצירתם. אני משמשת להם ככלי, מנצלת את רצונותיהם ליצירת האומנות שלי. דרך החשיפה הגדולה של המצולמים, ניסיתי לחשוף שאלות הקונבנציות חברתיות, על מעמד סוציו-אקונומי ומגדר של צעירים יוצרים. בדירה החדשה, אבן גבירול פינת נצח ישראל, בניין באוהאוס עם חדר מדרגות רחב וארונות עץ נרכבים, צולם את הצילום הראשון בסדרה העירונית. באופן שבדיעבד התברר כסמלי, יוצרה בספונטניות המחווה לאדוארד הופר. יותר מאשר החלטה מודעת לכך שאני מתווספת להיסטוריה ארוכה של חיי העיר על מורכבותם, המחשבה הייתה מחווה לצייר שאני מאוד אוהבת, ומתוך אהבה גדולה לתולדות האומנות. גם התמונה של אביב די, שעבדה באותם ימים בטיפולים קוסמטיים בביתה, הייתה מחווה לפיט מונדריאן. רק היה טבעי להמשיך את פרויקט הצילום הדוקומנטרי בעיר. מחדרי מעונות הסטים הפכו לדירות סחורות. המשכתי לבחון את דיוקנאות היוצרים בתוך חללי מחייתם. עושים שטויות, מנסים לפתות, להיות מישהו, משהו, ויחד להגדיר את עצמנו דרך הפעולה הצילומית. כמו במקרה של המעונות, רבים מהיוצרים עובדים בבית. הסלון הופך לסטודיו, לספרייה, למחסן. חדר שינה הופך חדר טיפולים, חדר שינה למעבדת סאונד. שנתיים אחרי תום הלימודים עם מסת תמונות מכובדת, אין לי כוח לחכות למקום שיסכים להציג אותם. חלק אמרו שזה לא מתאים, וגם מי שכבר מאוד אהב אמר אולי שנה הבאה. והבטן מתפוצצת, לשחרר כבר, כדי לעבור לדבר הבא, אימפולסיביות. אני מנצלת את המעבר מהדירה באבן גבירול, וכמו מסיבת סיום מתקופה, מציגה את העבודות בחדרי הישן. 2.5 חדרים, 3 תערוכות יחיד, 3.5 ימים הייתה שם התערוכה, בה הצגתי את סדרת התצלומים like a bitch, לצד סדרת עבודת מחווה לאומנים אחרים וסדרת ציורים חדשה. אני לא מתייחסת, כאילו, אני אגיד בגדול שאני עושה עוד דברים חוץ מצילום, ויש אנקדוטה קטנה לזה בסוף. בסדרה השלישית יצאתי מהבתים על רחובות העיר. רוב התמונות צולמו במצלמת פוקט חדשה וקטנה, בעלת אפקט שחור לבן קונטרסטי ומגורען. הוא הזכיר לי צילום בסרט אסה גבוה והדפסה על נייר קונטרסטית והמעבדה ריחנית. המעבר לצילום הדיגיטלי הרג עבורי את השחור לבן האהוב, כיוון שהוא הרגיש לי אפור ומת, והאפקט החזיר לי את חיות השחור לבן. בעיקר התמונות עם הפלאש הישיר נתנו תחושה של צילום מפורסמים לטיים מגזין, נוצצים, זוהרים, צעירים לנצח, אבל היה בזה גם אלמנט מסוים של דיכאון, כי אנחנו הרי כאן בתל אביב, ולא בניו יורק, לא בפריז, לא בברלין או לונדון. ויתרה מכך, נדמה כי הכל מתדרדר. שכר הדירה עולה כל שנה באופן נטול פרופורציה ומעצורים. מחירי המזון, בעצם כל המחירים עולים. התחושה היא של נעל שדורכת באופן איטי על ראש קורבן ולוחצת לאט לאט בתנועות מעגליות, פשוט כי היא יכולה. ואלה, השם ירחם, ממשיכים לחיות, שלא לומר ליצור. לצד חיי הלילה הפרועים, העיר מתפוררת בעצמה. העיר הלבנה היא למעשה העיר האפורה או השחורה.
כביכול חיי נהנתנות של מי שיקראו בקרוב אוכלי הסושי ויושבי בתי הקפה, אלה שעובדים ב2-3 משרות או במיליון פרויקטים במקביל להם יקבלו אולי תשלום בשוטף פלוס, לעולם לא. האומנים מתחילים להכיר את השטח שמבקש מהם להכיר תודה וליפול לרגלי אלה שמוכנים להציג אותם, ללא תשלום כמובן, כי יום יבוא ולא יהיה מיתון ואולי יקנו מהם עבודות. להכיר שלפעמים קבלת פרס ממוזיאון מותנית בתרומת עבודה, על היוצר להודות למי שמוכן לתת לו תשומת לב, המשורר צריך להודות למי שמוכן להועיל בטובו, לעלעל ולמצמץ בריסה ונוגות על מילים וכזאת אדם. על העיתונאי להודות שיש עוד עיתון, סופר רואה איך ספרו נמכר במבצע 4 ב-100 ואינו מקבל כמעט כלל תמלוגים. מדורי אומנות קטנים משני עמודים לעמוד, לחצי עמוד, ועד להמלצות על תערוכות חדשות, אם בכלל. עוד מקומו נסגר. עיתון מקומי נסגר, מגדל צומח, תערוכה נפתחת, גלריה נסגרת. מגזין קם לשני גוליונות, אורחיו עוזבים את הארץ. תמיד עומדת בעיניי השאלה, האם לגיטימי לייצר אומנות שלא קשורה למצב חברתי, פוליטי או קיומי עכשווי. האומנות מצד אחד היא מקום לביקורת שיכולה להיות נוקבת, אך גם לא יוצרת אנטגוניזם ולפתח שיח מעמיק. היא יכולה להיות רוח הזמן, ניחוח של תקופה, אבל היא גם המקום לאסקפיזם, והרי ללא האפשרות להתענג ולו על צרור פרחים, וליהנות מכך ללא סייג, חופש הביטוי שאנשים הקריבו נפשותיהם עבורו אולי לא שווה דבר. קיים כאן דור של לוחמי תרבות, הם לוחמים, כי אין אלא לחרוק שיניים ולעבוד מסביב לשעון כדי שיעשו להם טובה. הם נלחמים הן על הזכות כמו על החובה לייצר את השיח, לייצר את התרבות, לייצר את המורשת, אבל גם על התרוממות הנפש שבלעדיה מה הטעם בצבא עם מטוסי קרב וחמקנים ולוויינים או בצבא בכלל. עבורי יושבי בית הקפה הם הבוהמה העכשווית, אנשי הרוח שכותבים, משכתבים, יוצרים, מלחינים את רוח ימינו, ואולי הם גם פושעים בכך, כי רוח ימינו היא עת של מלחמה, לאומנות, קפיטליזם הרסני, עוני וניוון מוסרי. האם לא לעסוק בנושאים האלה הוא פשע כנגד רוח הזמן, או שמא האסקפיזם שמאפשר את החיים עצמם? האם החיים עצמם אינם אלא האפשרות לסיים את היום עם משקה אלכוהולי זול בין חברים? התערוכה הוצגה בסדנאות האומנים כחלק מתערוכת יחיד שהצגתי ב-2011, תחת הכותרת שמירה בשם פנטזיה 2010. זאת הקומה השנייה מבין שתי קומות של התערוכה. כל התמונות מוסגרו בפאנלים שחורים, והקירות נראו כמו מיצב ארכיוני של מוזיאון היסטורי. העכשיו הוא העבר, ומה שיכולנו להרשות לעצמנו לפני חודש היה ואיננו. כסטודנטים הכל עוד נראה אפשרי וטבעי, שאחרי שנסיים נהיה אומנים או מורים, גם נחיה למען יצירה, ניקח פיסה בהיסטוריה של התרבות. עט עט המציאות קופחת על הפנים, הוראה בשכר שעתי ללא תנאים סוציאליים, פיטורים מדי שעה, לעתים תשלום מעליב על כתיבה, ולרוב, כרגיל, בקשה לפרסם ולהשתתף בהתנדבות, כי אין תקציב. יש משהו בקהילת היוצרים שהוא מחיה. לא פעם אומרים לאומנים שלא כדאי להם להתיידד מדי עם אספנים, כי לפעמים הם קונים כדי להתקרב לאומן, לחוש קצת מרוחו הפועמת, ואם מתיידדים איתם, אז אין להם יותר את הצורך לרכוש עבודות. אני זכיתי להתנתק מהמימד החומרי הזה ולשתף פעולה עם אומנים על בסיס רצון ליצור משהו, שיהיה מגניב. כי לאומנים מותר להגיד את המילה מגניב, ולהיות מגניבים, ולעשות דברים מגניבים שאולי אחר כך יכתבו עליהם טקסטים עם המון רפרורים ומילים שלא לכולם קריאות, אבל בבסיסם הם מגניבים. ובתקופות של יצירה אינטנסיבית, ללא תזונה או שינה מסודרת, כשהחדר מתהפך לחלוטין, כל לילה מזיזים ערימת בגדים מהמיטה לכיסא, וכל בוקר מהכיסא למיטה, והמזון הוא היצירה עצמה, שרעיון מופשט נזרק לאוויר, או הורהר במוח קודר, פתאום הופך לאובייקט, לפסקה, לספר, למאמר שמתפרסם, ליצירה שמבוצעת על ידי תזמורת ענקית, באולם מפואר עם אורחים חשובים. ואז הרגע שאחרי הפתיחה, או ההשקה, או הקונצרט, בו חוזרים לבד לבית שלפעמים הוא ריק, ולפעמים יש בו שותף, או בן זוג, טרוטי עיניים מהחיים עצמם. איך היה הם ישאלו?
היה בסדר, היה טוב, היה מעולה, היוצר ממלמל. מזיז שוב את הבגדים מהמיטה וקורס לתקופה הריקה הארוכה של אחרי פרויקט גדול. עם סגירת התערוכה בסדנאות, כדי לא לקרוס לתשישות והדיכאון האופייניים של אחרי תערוכה, כשבדיוק נגמר חוזה הדירה ובלי גרוש על התחת, החלטתי לפזר את חפציי ולצאת לנדוד. לפחות לקיץ, בין חברים מחוץ לעיר. שבוע הייתי בחיפה, ואז התחיל המאבק של קיץ 2011. כאן זה עם אליסף קובנר, גם אומן, כשהתחילו האוהלים. לראשונה שריוני הייאוש והציניות נשרו באחת, ותקווה גדולה שררה באוויר. במקום לנדוד, שבתי העירה, ישנתי על ספות של חברים. תרומתם למהפכה, חלקם אמרו. השתדלתי להיות ככל הניתן בטרפת הסדרה, ואפילו עמלתי כדי לגייס אומנים נוספים, לצעוד יחד כקהילת אומנים למען זכויות סוציאליות, והעלאת המודעות לחוסר המעמדו המקצועי של האומן. כאן יש חלק מהשלטים והסיסמאות שקראנו. קפיטליזם זה לא זרם באומנות עדיין. אומנות היא לא פריבילגיה. לחם אומנות לא עובדים בהתנדבות, גם אומן וידאו צריך סטודיו. לא יודעת מי ביניכם יודע שלפי עיריית תל אביב, אומן שמקבל הנחה בסטודיו זה רק צייר ופסל וכל השאר לא נחשב אומנות. מילים כמו חול ואין לי מכחול, שכר אומן זה צדק, לא צדקה. אוקיי. אני אגנוב כאן בפוקמן, בסדר? בשבילך. אוקיי. הרבה חשמל. עם התפוגגות המאבק והייאוש הגדול שאפף את כולם, נותרתי עם פחות לקוחות ממה שלא היה אחרי תערוכת היחיד. ומספות החברים, שבתי לשנה שלמה לבית הוריי שבערד. בתקופה זו הפרויקט החדש עליו אני עובדת, סדרת ציורי מחשב, קיבלו תנופה, והצילום נדחק הצידה. אולי כי חשתי שהסדרה הבאה תהיה הופרית מדי, ואולי אני צריכה לעבור תקופה ארוכה מאוד, כדי שהחזרה לצילום תהיה משמעותית ולא ממחזרת. לכן אסיים דווקא בציור. ארמונו של פרומטאוס. כוכבת סדרת הריאליטי מאושרות, הוצגה בעונה הראשונה בין היתר כפטרונית של אומנות. במקביל, היא פתחה חנות מפוארת של בגדי מותגים בסגנון רוקוקו צרפתי בכיכר המדינה. בציור הצבתי אותה בחדר בארמון ורסאי. את שלל הציורים בחדר החלפתי במיטב המאסטרים הישראלים. אורי רייזמן, רובין ראובן, יוסי ברגנר, רפי לוין ויגאל תומרקין. פסלו של תומרקין שמוצב במרכז החדר מתאר את האומן כחייל פצוע, אך גם כפרומטאוס שמסמל את חטא היוהרה. האושר הוא היוהרה, מצד שני ישנה בחורה צעירה, עומדת כפטרונית למול ההגמוניה הגברית האומנותית הארץ ישראלית. ומצד שלישי, עבודות המאסטרים המקומיים לעולם לא יזכו לכזה מקום של כבוד. 3 הסדרות מציגות מדגם לא מייצג למעמד סוציו-אקונומי של יוצרים צעירים בישראל. מתארות את אלה שמתעקשות להמשיך וליצור, לחיות מהון סימבולי, למרות שעדיין לא ברור מה הם יעשו כשהם יהיו גדולים. הרי אי אפשר לחיות מזה. תיאר זאת יפה המשורר אלכס אפשטיין, שאת ספריו מוכר ברשת האינטרנט תוך מאבק בצומת סטימצקי, וגם מפרסם משיריו ברשתות החברתיות. להלן שירו המכונן, אז מה אתה עושה בחיים, מתוך מחשב אהבה מחדש. אז מה אתה עושה בחיים? אני כותב. על מה אתה כותב? על אהבה. ואפשר לחיות מזה? לא, אבל אפשר לא למות מזה. באותו ההקשר, בעוד שבועיים בגלריה בנימין ברחוב צ'לנוב, שהוא הכי באזור הכי מדוכא שדובר עליו בהרצאה הקודמת, אני אעצור את התערוכה מתים מבפנים, שעוסקת בדיכאון קולקטיבי, בין היתר בגלל המצב הכלכלי, אבל לא רק. אני מבטיחה שהתערוכה עצמה תהיה מדכאת, התערוכה תעסוק בדיכאון, אבל לא תהיה מדכאת.
ואני מזמינה את כולכם, ותודה שהזמנתם אותי. תודה. הדס, על המבט, מה שנקרא מבפנים, של ההתמודדויות והיצירת סגירה שווית, והדוברת האחרונה שלנו במושב הזה, דוקטור טל דקל, שכתבה את עבודת הדוקטור